המקום בו נפגשו נהר הירמוך עם נהר הירדן. רבים הם הסיפורים הזורמים להם במקום הכל כך יפה והמיוחד הזה, המלווה את ראשיתה של ההתיישבות בארץ ישראל. דרך הקמת מפעל החשמל בידי פנחס רוטנברג, מלחמת העצמאות, מלחמת ההתשה ועד להסכמי השלום עם שכנינו ממזרח בממלכת ירדן. כאן, במפגש הנהרות, הירמוך נשפך אל הירדן, שממשיך עד לים המלח. כבר בימי קדם הייתה זו צומת דרכים חשובה, שנבנו בה קשרים על פני הירדן והירמוך. עברו כאן מסעות מלחמה מצריים, בבליים ואשוריים. הרומאים בנו כאן גשר על הירדן, והמוסלמים פלשו מכאן אל ארץ ישראל בדרכם לגירוש הצלבנים. בשנת 1905 הטורקים מניחים פה את מסילת הרכבת מחיפה לדמשק, שלימים כולנו מכירים אותה בשמה רכבת העמק. גשר הברזל שמונח באפיק הנהר הוא העדות והשריד שנותר ממנה. מבנה תחנת הרכבת בנהריים נשאר בשלמותו עד היום. העמק הזה וההרים, ובתוכם נהר הירדן, שברו את ליבם של אחדים מחלוצי העלייה השלישית בארץ, והם נראו להם מתאימים ביותר להגשמת חלום ההתיישבות בארץ ישראל. בשנת 1924 בנו מייסדי קיבוץ אשדות יעקב את ביתם הראשון לשפת הירדן. משק גשר קראו לו. החיים לא היו קלים, והחלוצים סבלו מהחום הכבד וממחלות, ובנוסף חסרה גם קרקע חקלאית. המתיישבים לא נרתעו, והם היו נחושים להקים חברה שיתופית, שוויונית וחופשית כנגד כל הסיכויים. החל מ-1927 הם היו שותפים להקמת מפעל החשמל של רוטנברג בנהריים, ובשנת 1933 החלו להקים את נקודת הקבע בדלמיה, מקום מושבה של אשדות יעקב, מאז ועד היום. בשנת 1919, בהיותו בן 40, עלה פנחס רוטנברג לארץ ישראל, וביוזמת דוקטור חיים ויצמן החל לחקור את האפשרויות לניצול מקורות מים לייצור חשמל. לדברי רוטנברג, החשמל והמים הם הבסיס להגשמת הבית הלאומי לעם היהודי. בזכות קסמו האישי ובנחישות בלתי מתפשרת, הוא קיבל מהבריטים את הזיכיון לייצר חשמל ממים. אתם חושבים שזה היה לא קל? הצחקתם אותי. חלק מהציבור הערבי התנגד בטענה, למה ליהודים מגיע ולנו לא? יחד עם זאת, צריך לזכור שהמלך עבדאללה תמך מאוד בפרויקט, ולאות הוקרה הוזמן להפעיל את הטורבינות בחנוכת המפעל. רוטנברג חלם, רוטנברג החליט ורוטנברג ביצע. תחנת החשמל ההידרואלקטרית בנהריים נחנכה בשנת 1932. זהו מפעל החשמל הגדול מכל המפעלים הציוניים שנבנו טרם הקמת המדינה. לידו הוקם היישוב תל אור, שהיה בנוי משתי שכונות, שכונה אחת לעובדי המפעל, והשנייה לפקידים ולמנהלי התחנה. על הגבעה שמעל האגם עמד לתפארת הבית הלבן, ביתו של פנחס רוטנברג, או בשמו השני, הזקן מנהריים. לקראת תום המנדט הבריטי נערכו כאן שתי פגישות בין גולדה מאיר ועבדאללה מלך ירדן, במטרה להבטיח את המשך הפעלת תחנת החשמל אם חלילה תפרוץ מלחמה. במלחמת העצמאות, האזור בין אשדות וגשר היה לנקודה שתיזכר כמפנה וגבורה בימי ארץ ישראל. רוב הנשים והילדים פונו. ביישובים נשארו הלוחמים בלבד. ב-15 במאי הגיעו כוחות ירדנים דרך העיר אירביד מול קיבוץ גשר. במקביל נעו כוחות סדירים עיראקים בכיוון נהריים.
תושבי נהריים מקבלים אולטימטום מהלגיון הירדני, להיכנע או לעזוב את המקום. הצבא העיראקי נכנס לנהריים ולקח בשבי 30 מאנשי המקום. פעילותו של המפעל הופסקה. במהלך המלחמה פוצצו גשרי הרכבת והכביש על הירמוך כדי למנוע פלישת הירדנים והעיראקים לעמק הירדן מדרום. בסיום המלחמה החזיקו הירדנים ביישוב תל אור שנכבש על ידם מדרום לאגם נהריים, ומצפון לא ישבו כוחותינו. ולכן בהסכם שביתת הנשק נקבע הגבול החדש כשהוא חוצה את האגם במרכזו. הגשר ביילי הזה נבנה על חורבות גשר הכביש שפוצץ כדי לאפשר לחקלאי אשדות יעקב לאבד את האדמות פה בנהריים. הם מאבדים אותם עד היום. כמעט 20 שנה מאוחר יותר, אחרי מלחמת ששת הימים, פורצת באזור מלחמת ההתשה. היא נמשכת 2.5 וגובה מחיר כבד מאוד מאנשי אשדות יעקב. יש ביניהם הרוגים ופצועים כתוצאה מהפגזות כבדות ומיקוש השדות, כולל הרוג אחד פה בתוך האי בנהריים. ב-1994 נחתם הסכם עם הירדנים, הסכם שלום. האי נהריים, אשר היה בריבונות ישראלית, הוא עבר לריבונות ירדנית, אך נשאר בבעלות ישראלית, ונקבע בו משטר מיוחד, המתיר כניסת ישראלים למטרות חקלאות ותיירות. הכניסה היא ללא דרכונים וללא ויזות, לכל עם ישראל. החלו סיורים של תיירים, מטיילים בתוך אי השלום ובתי ספר, לתוך השטח שמתנופף עליו דגל ירדני ובתחושה של אווירת שלום.